פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תצא שנת תשע"ט, פרשה שיש בה ריבוי מצוות, 74 מצוות יש בפרשה הזו. היינו רוצים לדבר על תחילת הפרשה ולימוד הלקח הרעיוני והמוסרי שנלמד ממנו. אומרת התורה כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה והבאת אל תוך ביתך וגילך את ראשה ועשתה את ציפורניה והסירה את סמלת שביה מעליה וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים ואחר כן תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה והיה אם לא חפצת בה ושילחת לנפשה ומחור לא תמכרנה בכסף לא תתעמר בה תחת אשר היא ניתה. זה הפסוק, הפסוקים הראשונים בתחילת הפרשה. התורה עוסקת בסוגיה שנקראת יפה תואר, והתורה הקדושה מלמדת אותנו שכאשר אדם נמצא מחוץ למסגרת שלו הוא נמצא בסיכון גדול, כי כל זמן שאדם נמצא בביתו, במסגרת שלו, בסביבה הטבעית שלו, אדם זהיר יותר, יש לו הרבה אמצעי הגנה שסובבים אותו. כאשר אדם יוצא מחוץ למסגרת שלו הוא נמצא בסכנה גדולה, הגנה הסביבתית, המשפחה, החברה, הבית, הבית כנסת, השיעור, הכל מגן עליו. כשאדם יוצא למלחמה ומחוץ למערכות שלו, אז ההגנות הטבעיות שסובבות אותו נעלמות, ובאותו רגע שהן נעלמות הוא נמצא תחת סיכון יותר גדול. ולכן אומרת התורה, תדע לך שהיצר הרע עורב לך דווקא שם, מחכה יודע שהסרת מעליך את כל ההגנה הטבעית שלך, הוא מחכה לך שם, הוא מתייצב בתור אשת יפה תואר ומנסה לפתות אותך לדבר עבירה. אומרת התורה, תדע לך, ניסויים כאלה לא יחזיקו מעמד. שלא תחשוב שניסויים כאלה יש להם אחיזה במציאות, יש להם חיבור. אומרת התורה, הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. בסוף את אומרת התורה, אם לא חפצת בה, אומרת התורה, מביא רש"י את הדברים, הכתוב בבשרך שסובך לסנותה. הסוף יהיה שזה לא יחזיק מעמד, ולכן כתוב בחידו בספרו תהילות, יוסף תהילות, שלכן כתוב וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. למה לא חודש ימים? כותב היוסף תהילות בשם ספר סדר הגט, שבכתובה כותבים חודש, יום ה' לחודש זה וזה. בכתובה כותבים יום זה וזה לירח, לחודש. וספר סדר הגט מביא על זה רמז. בכתובה כותבים כי ייקח איש אישה חדשה, אז כותבים יום זה וזה לחודש פלוני. בגט כותבים ירח, והסימן של זה זה גרש ירחים. כשאתה מגרש, אתה כותב ירחים, כמו שכתוב בפרשת וזאת הברכה. אומר רש"י, הסוף יהיה שלא תחפוץ בה, והסוף יהיה שתגרש אותה. ולכן רש"י אומר, ואם לא חפצת, אומר כמדומני, שפתי חכמים אומר שמה, לא כתוב לא תחפוץ, כתוב אם לא חפצת, כבר כשלקחת אותה זה לא היה בשבילך. מלכתחילה אתה כבר לא תחפוץ, זה רק מה שנקרא פיתוי של היצר הרע. כמובן שהדברים של אשת יפה תואר הם כפשוטם. אשת יפה תואר זה דבר, זה לא כמו שחז"ל אומרים לגבי בן סורר ומורה, לגבי עיר הנידחת, יש אומרים שלא היה, יש אומרים שהיה וישבתי על קברו. יפה תואר היה, גם דוד המלך לקח יפה תואר וקוראים לה בשם מעכה, היא הייתה הבת של מלך גשור, תלמי מלך גשור, וידוע לכולם שמהשידוך הזה, מהנישואים האלה, נולד אבשלום. כידוע לכולם, שרדף אחרי דוד המלך, אולי נראה את זה בהמשך. וחז"ל הקדושים אומרים שדוד המלך, כך מביאה הגמרא בסנהדרין, ביקש דוד לעבוד עבודה זרה, אמר לו חושי הערכי, זה לא חילול השם שאבשלום רודף אחריך,
בגלל שכולם יודעים שגם מי שדורש אומר שבכל חמישה חומשים, בכל ארבעה חומשים לא דורשים סמוכים, בספר דברים כן דורשים סמוכים. והסיבה שדורשים סמוכים, כיוון שדורשים אם ככה למה נשמחה פרשת בן צורר ומורר לאשת יפה תואר, לומר לך שהסוף יהיה שמהניסויים האלה יצא בן שרחמלה ליצן יהיה בן צורר ומורה. אבל רבותינו הראשונים והאחרונים ומקור הדברים בזוהר הקדוש בפרשת השבוע עומדים על כמה וכמה שאלות שהסדר שלהם כבר מתחיל בפרשת שבוע שעבר. התורה כותבת בתחילת הפרשה לשון יחיד, כי תצא למלחמה על אויביך, לשון יחיד. אחרי זה אומרת התורה אויביך זה רבים, לא כתוב אויבך, כי תצא לשון יחיד, אויביך רבים, ונתנו יחיד. השאלה למה התורה עוברת מכי תצא למלחמה יחיד, ואחרי זה אויביך רבים, ונתנו בידיך שוב פעם יחיד. שאלה נוספת, ממתי יוצאים למלחמה לבד? כשהתורה רוצה לציין שיוצאים כולם למלחמה, אומרת התורה בפרשת בעלותך, וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצער הצורר אתכם, והריעותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם. התורה לא כותבת וכי תבוא מלחמה בארצך על הצער הצורר אותך והריעות בחצוצרות. התורה מדברת בלשון רבים, זה הטבע, כי תבוא מלחמה בארצכם, היא באה מלחמה אצלכם בתוך עם ישראל. אז מה התורה כאן שינתה מהסדר וכותבת כי תצא למלחמה לשון יחיד ואויביך לשון רבים? ראיתי מי שמאיר גם בדרך כלל יוצאים למלחמה על אויבים. למה צריך לכתוב כי תצא למלחמה על אויביך? אף אחד לא יוצא למלחמה כנגד האוהבים שלו. הנוסח הזה כי תצא למלחמה וראית בשביה אשת יפה תואר. מה, ודאי שמלחמה לא יוצאים על אוהבים. למה התורה צריכה להדגיש כי תצא למלחמה על אויביך? אותו דבר יש לנו גם בפרשת שבוע שעבר, אומרת התורה גם כן בנוסח הזה, כי תצא למלחמה, בלי כי תצא, או שם אומרת הגמרא, כי תצא למלחמה וראית סוס ורכב עם רע ממך. אז התורה גם כן כותבת כי תצא ולא כי תצאו, התורה כותבת בלשון יחיד. והשאלה היא מה זה, מה זה הנוסח הזה, מה הנוסח שהתורה בחרה לדבר בכי תצא ולא כי תצאו, מה מונח כאן? אז בזוהר הקדוש, אחריו ברבינו וחיי מרבותינו הראשונים, אחרי זה כלי יקר, אור החיים, כל אחד ואחד הולך באותו קו, ותשובה של כולם היא אחת. כותב רבינו וחיי, ועל דרך השכל יש בפרשה זו התעוררות ורמז על יצר הרע. כי היצר הרע מסתין את האדם ומחטיאו תמיד, ובא אליו בדמיון אשת יפה תואר. לאטוטו ולהכשילו בכל תאוות העולם. אומר לנו כאן רבינו ברכיי, שמה שהתורה כותבת כי תצא למלחמה על אויביך, ודאי שהדברים כפשוטם. הוא יוצא למלחמה על אויבים שלו. אבל בעומק של הדברים, אומרת התורה, יש כאן רמז. מהו הרמז? יציאה למלחמה כנגד היצר הרע. ולכן גם השימוש בלשון אויביך, לשון רבים, כי היצר רע, אומרת הגמרא במסכת סוכה, דף נון ב', יש לו שבע שמות. כך אומרת הגמרא, קדוש ברוך הוא קרא רע, הוא נקרא בשם ערל, ותמה, ושונא, ומכשול, ואבן, וצפוני. יש לו כל מיני שמות, חוץ מליברמן ולפיד, יש להם עוד כמה שמות, אבל הגמרא מונה רק שבע. אלה השמות שהגמרא מונה. ולכן, השבע שמות האלה זה שבע כוחות. אומר לנו רבנו בחיי, דע לך, שהיצר הרע בא בדמיונות, הוא בא בדמיון של אשת יפה תואר, ולכן מה שאמרו כאן חז"ל, לא דיברה התורה אלא כנגד יצר הרע. ביארו לנו כי עניין פרשה זו רמז הוא אל היצר הרע, ומה תקנתו של אדם שינצל מנזקו, שיסיר כוחו הקשה מעליו עשרה גמורה. אז זה הרמז גם לסערות כידוע לכולם, מה שנאמר, וגילחה את ראשה, זה אחד הרמזים להיפטר מהיצר הרע, כי היצר הרע מתלבש באנשים שמסלצלים בשערם, כמו שכולנו יודעים שאשת פוטיפר הגיע מתי שיוסף התחיל לסלצל בשערות. שערות זה אחד המרכזים שהיצר הרע מתלבש עליהם, וגם ציפורניים, אבל ציפורניים קשור יותר לענייני כוחות הטומאה, כמו שמביאים רבותינו בהרחבה גדולה, וגם אלה שני הדברים שיש בגוף האדם, שאדם כל הזמן מחליף אותם.
האדם ברגע שהוא מגיע למקומו וצביונו, הוא מגיע לגיל 18, הוא יותר לא משתנה. הוא נשאר אותו גובה, אותו מהות, זה לא שגדלים לו עכשיו משהו, פתאום מתארך לו האף, או... זה הדמות שלו, זה הקומה. רק שני דברים כל הזמן מתחלפים. השערות והציפורניים, אלה שני הדברים שהם מתחלפים, וכל זה בא להראות לאדם שהעולם הזה בר חלוף. אתה תדע לך, כמו שהשערות והציפורניים, באותו דבר תמצאו גם כן שהאדם יושב שבעה, הוא מגדל שערות ומגדל ציפורניים. אלה הדברים שמבטאים את העניין של האבלות, מבלם את העניין שהעולם הזה בר חלוף. דיברנו על זה בשנים עברו, אני לא רוצה להרחיב מעבר למה שדיברנו, לכן אומר לנו כאן רבינו בחיי, ומה ככנתו של אדם שינצל מנזקו של היצרה, שיסיר כוחו הקשה. כוחו הקשה, הכוונה לסערות, הכוונה לציפורניים, וכמובן שבעומק שלהם הסערות מבטאים דברים של יופי, משיכה אחרי היופי, אלה הדברים שכתוב ברבינו בחיי. אבל אומרת התורה, תדע לך שהדמיון הזה של אשת יפת תואר, זה לאו דווקא אשת יפת תואר כפשוטו. אשת יפת תואר זה תיאור, תיאור מצב. חז"ל הקדושים קוראים ליצר הרע בהמון מקומות אשת יפת תואר. זה לא הפשט, הוא באמת אשת יפת תואר. אחד יכול להיות שקרן וזה נקרא אשת יפת תואר. היצר הרע מפתה אותו, מייפה לו דברים, והייפוי הזה נקרא אשת יפת תואר. זה לא צריך להיות דווקא אשת יפת תואר. זה יכול להיות כל מיני אבונות, גם גניבה יכולה להיות אשת יפה תואר, הכל. הפשט הוא שהיצר הרע מפתה אותך, ושהוא מפתה אותך ואתה נופל אצלו בפתיון, זה נקרא בלשון הזה. למה בחרו דווקא באשת יפה תואר? אז יש על זה בהרבה בחז"ל, אני לא רוצה להיכנס לעניינים האלה, זה כתוב בחטא אדם הראשון, עוד מופיע שם שעד שלא נבראה אישה, הקדוש ברוך הוא לא ברא את השטן, אז מילא הם נבראו שניהם ביחד, ועד הרבה כתוב בחז"ל שהאישה באה לעזר לאדם להתגבר על כל היצרים שלו וכל התאוות שלו, אבל המושג הזה של היצר תחת הכותרת של אישה, היות וחז"ל אומרים שאין אפוטרופוס לעריות ואין אחד שלא רחמנא ליצלן יכול לעמוד בניסיונות האלה, כל אדם צריך לעמוד כחומה בצורה, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדתן, אומרת הגמרא, אז תמצאו בהרבה מקומות את העניין הזה. למשל ניקח דוגמה, הגמרא במסכת יומא בדף פ"ו אומרת איך חידה מבעל תשובה. מה זה נקרא בעל תשובה? אומרת הגמרא, באותו אישה, באותו מקום, באותו זמן. מה זאת אומרת בעל תשובה? ואם אחד אין לו שום קשר עם הנושא של אישה, אז מה זה איך חידה מבעל תשובה באותו אישה, באותו פרק, באותו זמן? הכוונה גם ללשון הרע, זה גם כן ככה. מה זאת אומרת איך חידה מבעל תשובה? מאיפה אתה יודע שאדם נגאל מעניינים של לשון הרע? אומרת הגמרא, אם פעם אחת הוא היה במסיבת חנוכה ושהוא הגיע לשם כולם דיברו לשון הרע, ואז הוא בא אומר, מה? ישבתי ערב שלם, כל הערב מה עשינו? דיברנו לשון הרע, איך זה מסתדר? איפה אתה? איפה? לשון הרע, אתה יודע מה חומרת העבירה של לשון הרע? הוא עושה תשובה. מאיפה אתה תדע שהבן אדם הזה הגיע לתשובה? אומרת הגמרא, באותו אישה, באותו פרק, באותו זמן, יבוא חנוכה הבא, ושתהיה בחנוכה הבא ותעמוד באותם ניסיונות, תעמוד באותו מצב ותצליח להתגבר על הלשון הרע, זה נקרא שהצלחת. אז זה לאו דווקא עניין של לשון הרע, לשון הרע זה רק עניין של אישה, זה רק דוגמה, הדוגמה היא מצוינת באישה. הגמרא מספרת בכמה וכמה מקומות, הגמרא בקידושין דף פ"א מספרת שרבי מאיר ורבי עקיבא היו מתגרים בעוברי עבירה ואומרים, מה אתם לא יכולים לעמוד בניסיונות? למה אתם לא עומדים בניסיונות האלה? למה אתם צריכים לעבור עבירות? והשטן מאוד כעס עליהם, כך אומרת הגמרא. והשטן כעס עליהם, ורבי מאיר היה, כך אומרת הגמרא, במסכת קידושין דף פ"א, היה מתלוצץ באנשים שעוברים עבירות ואינם יכולים לכבוש את יצרם, ואמר שהוא בקלות היה מתגבר על היצר הרע. מה כתוב בגמרא? יום אחד נדמה לו השטן כאישה ועמד בצד השני של הנהר, אומרת הגמרא, נגד עיניו של רבי מאיר, ולא הייתה ספינה כדי לעבור עם הבעבורת לצד השני של הנהר, ולכן מחמת הרצון שלו לעבור עבירה לא המתין שהספינה תבוא, לקח חבל שמתוח בין שני גדות הנהר ועלה על זה, עד שהשטן אמר לו, אתה רואה? הנה אתה רואה כמה אתה נמשך לעבירה, אילו לא שמעתי שמכריזים עליך בשמיים יזהרו ברבי מאיר ובתורתו, הייתי מכשיל אותך, הייתי הורג אותך בעבירה. כך מביאה גם הגמרא שם סיפור על רבי עקיבא. זאת אומרת, הדמיון ליצר רע, כשהוא מנסה להטעות את האדם, הוא מנסה להטעות אותו בכל מיני דוגמאות. הדוגמה המצויה היא דווקא באשת יפת תואר, הוא בא בצורה של אישה, אבל זה לאו דווקא. כל חטא שהוא זה נקרא יפת תואר.
אם הוא אומר משכנע אותך לשקר, ואתה הופך להיות חלק מהשקרנים, אז אתה חושב שאם תייפה את זה, תשקר, זה יהיה אחרת. זה אותו רעיון. ולכן צריך לדעת שאנחנו יוצאים למלחמה כנגד אויביך, יש לו שבע כוחות, וכתוב בספרים של אדמו"רי בעלז, כתוב שלכן הכהן מזה ביום הכיפורים, הוא מזה מדם הפר, הוא מזה אחד למעלה ושבע למטה. שואלים מהפרשים, מה זה אחד למעלה ושבע למטה? וכך היה מונה, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע. כותבים אדמו"רי בית בעלז שהרעיון הוא שהכהן הגדול בא לעורר רחמי שמיים על עם ישראל. הוא אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע באיזה ניסיונות הם נמצאים כאן בעולם הזה? בעולם הזה יש לנו ניסיונות עמוקים. מה הניסיונות? להתגבר כנגד היצר הרע שיש לו שבע שמות. אז מה עושים? בא הכהן הגדול ואומר, ריבונו של עולם, אתה יודע איזה ניסיונות יש? הרי הוא שם את ידו ומתוודה על הפר ואומר, ריבונו של עולם, אנא. הוא בא ומתוודה על הפר, על האבונות של עם ישראל, כפר נא לאבונות ולחטאים ולפשעים שחטאו ושאהבו עם ישראל. ואז הוא בא, ואחרי ששוחטים את הפר, הוא אומר, ריבונו של עולם, אנא ממך, זה עורר עלינו רחמי שמיים, אתה שמת אותנו במגרש, ההתמודדות בו היא איומה ונוראה. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אחד למעלה, רק מלאך אחד מושך אותנו למעלה, ושבע מושכים אותנו למטה. יש לך שבע שמות היצר הרע, ומושכים אותנו למטה. אז אחד למעלה, יש רק מלאך אחד שהוא יצר טוב, אין לו שבע שמות, יש לו רק שם אחד, יצר טוב. הוא לא נקרא יצר טוב ויצר מצוין, ויצר מצוין מצוין ועוד ועוד פלוס פלוס. הוא נקרא יצר טוב, אין לו שמות נוספים, זה השם שלו. אז ריבונו של עולם, אחד למעלה, יש מלאך אחד שמושך אותנו אליך, ויש שבע כוחות שמושכים אותנו למטה. אז אנא, כפר נא לחטאים ולאבונות ולפשעים, ריבונו של עולם, המגרש הזה הוא לא מגרש סימטרי, אתה לא נותן כוחות שווים כביכול. אומרים אדמו"רי בעלז, זה הרעיון שמונח כאן. ולכן אומרת התורה, כי תצא למלחמה, כוונה למלחמה כנגד היצר הרע, תדע לך, היצר הרע הוא לא יחיד, הוא אויביך, הוא השונא, כמו שכותב בחובת הלבבות, אין לך שונא יותר גדול מהיצר הרע, והוא אויביך, הוא לא בא בכוח אחד, יש לו שבע כוחות, והכוח הזה שהוא בא, הכוח המרכזי, הוא נמשל באישה, אבל מבטיחה התורה. אם תצא למלחמה, אם תחליט לצאת למלחמה כנגדו, הוא נתנו השם אלוקיך בידיך, אתה תצליח להתגבר עליו, אם תצא לקרב, תזכה לעזר שמיים, כמו שאומרים, את אומרת הגמרא, הבא להיטהר, מסייעים לו מן השמיים, אחד שרוצה לחזור בתשובה ורוצה להתקדם, הוא יקבל עזר שמיים כדי להגיע למדרגה המרוממת הזאת. ואותו דבר תמצאו באור החיים הקדוש, בפרשת שבוע שעבר, בפרק ח', פסוק א', אומרת התורה, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רע ממך לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך מעלך מארץ מצרים. אומרים המפרשים שם, תסתכלו באור החיים הקדוש, הוא אומר שהמלחמה הזאת היא דבר ראשון מלחמה קשה מאוד. המלחמה כנגד היצר הרע זאת מלחמה קשה. למה? כי היצר הרע יש לו כוחות, הוא מלאך, אתה בן אדם. אתה אדם, בשר ודם, הולך להתמודד מול מלאך, זה לא דבר פשוט. ולכן, כי ראית סוס ורכב, סוס הכוונה לסוס מוכן למלחמה, יש לו כוחות, מה שאין כן לאדם, ורכב, האדם מורכב, הוא מורכב משני דברים, יש לו נשמה ויש לו גוף. הגוף שלו נמשך באופן טבעי אחר היצר הרע. אומרת התורה, אבל אין לך שום פחד, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ברכב, עם רע ממך, אתה תראה הרבה כוחות שהם יותר, אל תפחד. אם תצאת למלחמה, תזכה לעזר שמיים שאין למעלה ממנו. למה? כי השם אלוקיך עמך, הקדוש ברוך הוא איתך, ושהקדוש ברוך הוא איתך, הוציא אותך מארץ מצרים, הוא יוציא אותך גם מתוך המקום התהום הנשייה שאתה נמצא. אבל הכל תלוי בהחלטה שלך. אתה המחליט, כי תצא למלחמה, אם אתה מחליט, הקדוש ברוך הוא לא יוציא אותך למלחמה. אם אתה יוצא למלחמה, והחלטת שאתה יוצא למלחמה, איך כותב רבנו יונה? מן הטובות אשר היטיב עם השם עם ברואיו, הקדוש ברוך הוא עשה לך חסד, הוא נותן לך אפשרות לצאת מתוך פח פישיהם, לנוס מתוך תהום הנשייה שאתה נמצא, אבל דבר אחד אתה צריך לעשות, כי תצא למלחמה, אתה חייב לצאת לקרב הזה, אתה לא יכול לשבת עם ידיים שלובות זה בזה בלי לצאת לקרב, הקרב יצליח כשאתה תצא למלחמה. כותב האור החיים הקדוש, וזה הרמז, כותב האור החיים הקדוש בפרשה, שמה שנאמר כאן, שהאישה הזאת אשת יפה תואר, אתה כונס אותה אצלך בבית, אין בית אלא בית הכנסת, כותב אור החיים הקדוש, זה ביתו של אדם.
ושם בבית המדרש התוודה בבכי על אשר מעלה באביה ובאמא ועל פרדתה מהם. אביה זה הקדוש ברוך הוא ואמא זה כנסת ישראל, וכמה זמן הוא צריך לבכות על זה? ירח ימים. מה זה הירח הזה? כותב אור החיים בשם הזוהר ורמז לחודש המיוחד לתשובה, הוא חודש אלול. החודש הזה הוא חודש של ירח ימים, ומה צריך לעשות בחודש הזה? לשנוא את היצר הרע, לגרש אותו, ולכן אומרת התורה צריך לגרש. והנמשל בזה, איך אנחנו קוראים למצווה? אנחנו קוראים בר מצווה, בת מצווה. אתה לא קורא לבעל עבירה, אתה לא קורא לו בן עבירה. איך אתה קורא לו? בעל עבירה. למה במצווה אתה קורא לו בן, ובעבירה אתה קורא לו בעל? התשובה פשוטה מאוד, כי מבן אי אפשר להתגרש, אי אפשר להתפטר ממנו. זה אצלך נצחי, מהבעל אתה יכול להתגרש, אין שום בעיה להתגרש ממנו. לכן אומרת התורה, תדע לך, אם אתה נמצא עם האשת יפה תואר, ותדע לך, אתה לא תרצה אותו, אתה יכול לגרש אותו. מצווה היא מחוברת אליך נצחית, לכן זה נקרא בר מצווה, בת מצווה, זה ילדים שלך, ילדים אתה לא יכול להיפרד ממך, הוא הילד שלך לטוב ולמותיו עד סוף החיים. מעבירה אתה יכול להתגרש, אומר לא רוצה אותך, הולכים לבית דין ושולחים אותה לחיים טובים או שלום. מעבירות שלך אתה יכול להתפטר ברגע אחד, תחליט שאתה לא רוצה אותם יותר, אני חוזר בתשובה, כל טוב סלע ניפרד לחיים או שלום, עושים הסכם המוני ונפרדים לחיים טובים או שלום. אלה הדברים שכתוב כאן בדברי רבותינו. אבל נעמוד על עוד נקודה אחת לפני שאנחנו מתחילים להיכנס לתוך הסוגיה. רבנו יונה בספרו שערי תשובה, הספר הכל כך יסודי שבטח כבר גמרתם אותו פעם אחת בעשרה ימים האלה, אתם כבר בטח במחזור השני, כותב רבנו יונה בשערי תשובה, שתדע לך שגם אדם שעוסק תשובה, מה שנקרא בקטנה, זה גם כן תשובה, הרהור תשובה. יש דבר שנקרא הרהור תשובה. הרמב״ם מביא, אמר אדם לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. מקודשת, אומר הרמב״ם, איפה מקודשת? אתה רואה איך הוא נראה, איך זה מקודשת? אתה רואה, עד עכשיו ראית שהוא גמור, עכשיו פתאום הוא נהיה גם צדיק? איך מגמור הוא נהיה גם צדיק? אם הוא היה אומר אני גמור, אתה מבין, אבל פתאום הוא נהיה צדיק גמור. איך הוא נהיה צדיק גמור? אומר הרמב״ם, היא מקודשת ממה? מסופק. מה הסופק? שמה עירר בתשובה. עירר בתשובה, הוא כבר הפך להיות צדיק גמור. איך הוא נהיה צדיק גמור? יוצא שיש גם משהו בנושא שנקרא הרהור תשובה. אחד מהרהר בתשובה, יש בזה משהו, בתוך הרהור תשובה. נכון, התורה אומרת, בפיך ובלבבך לעשותו, צריך הרתעה, וידוי, קבלה לעתיד. זה כבר השלבים היותר מתקדמים, בשביל מה שנקרא הספתח, ההתחלה של תשובה, גם הרהור תשובה. שבן אדם יושב ואומר, ריבונו של עולם, אני לא רוצה את הדרך הזאת יותר, רוצה דרך חדשה. אחרי זה בחרתה, וידוי, קבלה לעתיד, זה כבר ההמשך. בהמשך כותב רבנו יונה, שישנם 20 עיקרי התשובה. יש 20 שלבים עד שאתה מגיע לתקן את האבון. ושם כותב רבנו יונה, בשלוש מתוך ה-20 המקומות מדבר רבנו יונה על הכוח של הבכי. כותב רבנו יונה בעיקר הרביעי, הצער במעשה, עצם זה שאתה מסתער. מה שנאמר כאן בתורה, הוא בכתה את אביה ואת אמא. הפגיעה שפגעתי באבא, פגעתי בקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אתה אמרת לא, ואני אמרתי כן. על עצם הפגיעה הזאת אתה צריך לעשות תשובה. והתשובה הזאת היא בצער במעשה, כמו שאומר הנביא בספר יואל בפרק ב', וגם אתה שובו עדיי בכל לבבכם, ובצום ובבכי במשפט. פירוש דבר שהחלק של הדמעות, החלק הזה של הבכי, ובכתה את אביה ואת אמא, זה חלק מהתשובה. זה נמצא אצלו בעיקר הרביעי. בעיקר החמישי, אומר רבנו יונה, הדאגה, ידאג ויפחד מעונש עוונותיו, כי יש עוונות שתשובה תולה כפרתן ואיסורים ממרקים. ושם הוא כותב בהמשך, ועוד שני תדאג, אולי הוא מקצר בחוי ועשה תשובה, בצער ובמרירוס ובצום ובבכי, וגם כי הרבה צער והרבה בכי, יזחל ויראה, אולי לעומת זה הרבה אשמה, ולא השלים את חוקו, את כל ענותו, אומר רבנו יונה. אדם צריך לבכות, מי אמר לך שהצלחת לתקן את מה שעשית? בעיקר ה-12, הוא כותב את זה עוד דבר, כותב רבנו יונה בעיקר ה-12, צריך שיחקור וידע ויכיר גודל העונש לכל אחד מעוונותיו, באיזה מהם יש מלכות ובאיזה חייבי קריטוס, ובאיזה יש חייבי מיטות בדין, למען ידע גודל עוונו בהתוודתו, וימרר בבכי על אשר הכעיס. הוא צריך לבכות בכי תמרורים, למען יוסיף להיכנע
ולמה נפחד מאבונותיו. למדנו מכאן שמה שהתורה כותבת כאן, הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, הבכי הזה, התשובה הזאת על הפגיעה בקדוש ברוך הוא, זה באמת עיקר גדול בעבודת התשובה. עד כאן הדברים, ומכאן אנחנו רוצים בעזרת השם להיכנס לדבר על קטע גמרא, וקצת נרחיב בו בעזרת השם, כי זה אחד מיסודות התשובה שיש כאן בפרשה הזאת. אנחנו כבר מה שנקרא חצי חודש מאחורינו, אנחנו כבר נמצאים במחצית חודש אלול, וכל אחד ודאי מפשפש במעשה, והפרשה הזאת רומזת לעניין התשובה, כמו שכתוב באור החיים הקדוש, וננסה בעזרת השם להסביר את הדברים. לפני שניכנס לגמרא, נעמוד על רעיון שמופיע בדברי המהר"ל בכמה וכמה מקומות בספרו, ששמות של אנשים לא תמיד זה השם שהכוונה שנתנו לו אותו בברית. אם קוראים לו יעקב, אז קראו לו בברית ככה, אם קוראים לו דוד, קראו לו בברית ככה. אבל ישנם שמות שאתה מבין שזה לא שמות שניתנים בברית. למשל, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. נראה לך קראו לו בברית קמצא? לא נראה. אז מה זה קמצא? אומר המהר"ל, קמצא הכוונה כמו וקמץ משם, הוא נפרד משם, הפריד את עצמו. אז כמו וקמץ הכהן, הכהן הפריד, הם היו נפרדים. אז זה הכוונה קמצא. יש עוד ביאורים, אני רק הבאתי את זה כדי להשתמש ברעיון. הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ז מדברת הגמרא על אדם אחד שהגמרא קוראת לו בשם רבי אלעזר בן דורדיה. זה השם שלו, רבי אלעזר בן דורדיה. אומר המהר"ל, דורדיה לא יכול להיות שם של בן אדם. למה לא יכול להיות שם של בן אדם? כי דורדיה זה שם של שמרים של יין. שמרי יין נקרא בארמית דורדיה. אף אחד לא קורא לאדם שמרי יין. דורדיה זה כזה מין סוג של אשפה שאין לה שימוש, אין מה לעשות איתה. למה? כל דבר אתה משתמש אחרי זה. אפילו תסלחו לי, גללים של בעלי חיים משתמשים עם זה לזבל אדמה. בפסולת של יין, אחרי שמצית אותו, הוצאת כבר מה שנקרא, הוצאת אותו מתוכו ושמת בתוכו עוד מים כדי שיצא לך יין, אחרי שגמרת את השימוש בו, מה אתה עושה איתו? משליך אותו, אין לו שום תפקיד. אז לא יכול להיות שבן אדם יקרא שמו בישראל דורדיה. כמו שלא ייתכן שקוראים לבן אדם יקרא שמו בישראל חירייה. אף אחד לא קוראים לו חירייה בברית. אז השאלה שאתה רואה בן אדם שקוראים לו דורדיה, ודאי שזה מסמל משהו. יש בזה איזה סמל מאחורה. רוצים להבין מה מונח כאן, מה זה השם הזה אלעזר בן דורדיה. הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ז מספרת על אדם ששמו, על פי מה שכתוב בגמרא, אלעזר בן דורדיה. האדם הזה, רחמנא ליצלן, הגיע לעבר פיפחת. רחמנא ליצלן היה שקוע בעוונות של עריות, עד מה שנקרא עמוק עמוק בתוך חטאים של העריות. ופעם אחת שמע, אומרת הגמרא, שיש אישה אחת שנמצאת מעבר לים ונוטלת כיס של דינרים בשכרה. צריכים להפליג אליה המון קילומטרים, המון מיילים בים, המון מיילים בים, וצריכים לעבור ולהגיע אל הגברת הזאת, והיא לוקחת כיס של דינרים בשכרה. הלך ועבר עליה שבעה נהרות, כזה מן הפלגה ממושכת, כדי להגיע למוקו מעבירו. הגיע לשמה, והאישה הזאת לוקחת כיס של דינרים בשכרה. בשעת ביצוע העבירה אמרה לו האישה, אתה בחיים לא תחזור בתשובה. הגמרא הזאת היא מרב סניגרה. למה היא מרב סניגרה? מאיפה הוא ידע שהוא יהודי בכלל? מי אמר שהוא יהודי? מאיפה יודע? מאיפה יודע? גם למוסלמים יש. מה זה אומר? חוץ מזה, מאיפה יודע? שיחזור בתשובה, לא יחזור בתשובה. מאיפה, מה הקטע של התשובה? אתה מדבר על גויה. תשובה מעניינת אותה, מה מעניין אותה גויה? מעניין את הקסאמים, מה מעניין אותה גויה? מה מעניין אותה? מה מונח כאן פתאום? הרב צנה זאת אומרת לו, אתה לא תחזור בתשובה. מה אפשר לחשוב? מי או מה? מה, מה? מה זה הדבר הזה? מה השורש שכתוב כאן? טוב, אלה הדברים. אומרת הגמרא, הלך וישב בין שני הרים,
וגבעות, ואמר, ערים וגבעות בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר כי הרים ימושו והגבעות תמותנה. אמר, ארץ ושמיים בקשו עליי רחמים. אמרו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, חמה ולבנה בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. הניח ראשו בן ברכה וגאה בבכייה עד שיצא נשמתו. תראו לעצמכם איזה דרגה של בכי, שיצא נשמתו מרוב דמעות, לא פשוט הדבר הזה. כך כתוב בגמרא. יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא. עלה בדרגה, עד עכשיו קראו לו אלעזר בן דורדיה, אחרי מותו הפך להיות רבי, רבותיי, לא פחות ולא יותר, והוא מזומן לחיי העולם הבא. אתם יודעים מה זה מזומן לחיי העולם הבא? הוא נכנס מאחורה, מה שנקרא, מהדלת של האנשים המכובדים. זה לא בן עולם הבא שנכנס בדרך הרגילה, זה מה שנקרא VIP, נכנס מטרקלין דוד המלך, מה שקוראים בנדבג, הוא נכנס מאחורה, דרך שם מכניסים אותו. רבי שמע את הבת קול, בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים, ויש קונה עולמו בשעה אחת. עד כאן דברי הגמרא הזאת. רבותיי, בואו ננסה ללמוד את הגמרא הזאת, ננסה להבין אותה בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הגמרא הזאת, אני רוצה ברשותכם קצת להיכנס לתוך הסוגיה הזאת. בני עדות אשכנז, בעזרת השם, מוצאי שבת כי תבוא, יצטרפו אל בני עדות המזרח, לבקשת סליחות. ושם בחלק מהעדות, אני אומר בחלק מהעדות, ישנה, מהאשכנזים אני מדבר, חסידויות שונות, מקהלים שונים, כל אחד ואחד, האם אומרים את התפילה של מכניסי רחמים, הכניסו רחמנו, משמיעי צעקה, כל מה שהפיוט הזה שמופיע לפני סיום הסליחות, יש כאלה שאומרים את זה, ויש כאלה שלא אומרים את זה, כל אחד במנהגו. השיר כולם שרים אותו, השיר מכניס רחמים, שיר שמוכר, כולם שרים אותו, שיר מרגש מאוד. אבל השאלה אם להגיד את הפיוט הזה או לא, יש על זה מחלוקות, לא ניכנס כרגע לסוגיה הלכתית. אלה שאומרים שלא לומר אותו, בגלל שאנחנו פונים בזה למלאכי השרת, מכניסי רחמים, הכניסו רחמנו. מה אתה צריך פרוטקציה? אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה מתפלל למלאכים. הקדוש ברוך הוא בעל הרחמים, מה אתה צריך לפנות אתם הכניס רחמים, הכניסו רחמנו? מה צריך להכניס? משמיע צעוקו. בשביל מה אתה צריך את זה? דבר עם הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. הם תומכים את דבריהם, במה? בדברי ירושלמי. הירושלמי נמצא במסכת ברכות דף ט. רב יהודה אמר, בן אדם יש לו פטרון. מה עושה בן אדם שיש לו קשרים עם ראש הממשלה? יש לו פטרון. נו, הוא רוצה לדבר עם ראש הממשלה, ראש הממשלה לא מחזיק בידיים שלו טלפון. אין לו טלפון. א', בגלל האזנות, וב', כיוון שהוא לא מחזיק טלפון. אז מי מחזיק לו את הטלפונים? יש ראש לשכה, יש עוזר, יש אחד שממונה, קבל את השיחות. נו, אז יש לו פטרון, הוא רוצה לדבר עם ראש הממשלה, יכול לדבר איתו? הוא מצלצל הרלש, אומר שלום, מדבר שלמה, אני יכול לדבר עם ראש הממשלה. אומר איזה שלמה? אומר שלמה, החבר שלו. בסדר, אני אבדוק, אני אגיד לו שהתקשרת. אומר, מה אתה רוצה? אומר, רוצה לפגש איתו. בסדר, אני אמסור לו. מתי תחזור אליי? השבוע. מה השבוע? אני רוצה לדבר איתו. אומר, בסדר, מה אתה חושב שאתה רוצה? ראש הממל רוצה וראש החשמל רוצה. כולם רוצים, מה אתה חושב שאתה ראשון? ובעזרת השם שהוא יתפנה. אבל אני צריך לדבר איתו דחוף, הוא אומר, בסדר, שמעתי אותך, אני אעביר לו את זה, שאתה צריך אותו דחוף. ובסדר, אם יש לך משהו בענייני הגרעין, אני אדבר איתו על זה, שזה דחוף מאוד. יש לך מדע על הגרעין, אני אכניס אותך. הוא אומר, רבותינו, תדע לך, אתה לא יכול להיכנס אליו מתי שאתה רוצה, גם אתה לא יכול לדבר איתו. אתה בא דרך ראש הלשכה, וראש הלשכה מדבר איתו, אומר, שמע, הוא רצה להיפגש לך, אומר, מתי יש חור? הוא אומר, שמע, היום אין מקום, אתה עוזב את המשרד רק ב-12 בלילה, אבל בעזרת השם, אני רואה מחר, בסביבות 6:30 אני רואה שלך חלון של רבע שעה. אמר, טוב, תביא לך אותו מחר. פירוש הדבר שגם להגיע אל הפטרון שאתה חבר שלו, אומר המדרש, אתה צריך קשרים. אתה פונה לראש הלשכה, פונה לזה, פונה לזה, ואז הוא קובע מתי שיש לו חור. אומר המדרש, אם בא לו צרה, אינו נכנס אל פטרונו. הוא לא היה למקום יכול להיכנס.
אלא עומד על הפתח, מחכה בכניסה, אומר, תגיד לו שאני מחפש אותו. הוא אומר, בסדר, הוא יודע, שש רגוע, הכל בסדר, יתפנה, יקרא לך, הכל בסדר. ולכן הוא נכנס הראש לשכה, ואומר לו, איש פלוני עומד על פתח חצריך, עומד מישהו, חבר שלך, רוצה אותך. שם המכניסו, ושם המניחו, אומר הירושלמי. יש לו זמן מכניס אותו, אין לו זמן, אומר, תגיד לו, אני מאוד מעריך את החברות, אבל תגיד לו שיש לי עניינים יותר דחופים על הראש, מאשר המרזל שדולק לו, המרזל שדולף לו בבית. יש לי דברים קצת יותר רציניים, יפה? אבל הקדוש ברוך הוא אין לי כן, אומר הירושלמי, הקדוש ברוך הוא לא ככה. אם בא לאדם צרה, לא יצבח, לא למיכאל ולא לגבריאל, אלא יצבח אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני עונה לו, שנאמר, כל אשר יקרא בשם השם, ימלט. מה אתה צריך ללכת לפטרון, למלאך מיכאל, מלאך גבריאל? דבר איתי, אני נמצא כאן, קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקרו באמת, מה אתה צריך סיבוב? אני אדבר איתו, שידבר, דבר איתי באופן ישיר, טוב. עד כאן הדברים, הנה יש לך ראיה, שלא פונים למכניס הרחמים, ולא פונים משמיע צעוקו, פונים ישירות הקדוש ברוך הוא, אומרים, אל תגיד את הפיוט הזה, טוב. אבל, בתנחומה, בפרשת ואסחנון, מצאתי דובר נפלא. כי שאלתי את עצמי, כל הזמן שלמדתי את הגמרא, מאיפה האדון בן דורדיא, מאיפה בא לו הרעיונות האלה, שמש וירח, כוכבים ומזלות, ערים וגבעות, מאיפה בא לו הרעיונות האלה? אתה פעם היית חושב שאם אתה נמצא בצרה, ואתה יושב מחוץ לבית חולים וחושב על הצרה שלך, אתה אומר, בבקשה, דשא וממטרות תעוררו עליי רחמי שמיים. מה פתאום עלה לו הרעיון הזה להתחיל לבקש מהסביבה שלו? גשר, ציפורים ודגים. מה פתאום? הרי בן אדם נורמטיבי לא פונה לא על הערים ולא לגבעות ולא לציפורים ולא לכוכבים. הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה בן אדם פתאום עולה לו בראש לדבר עם כוכבים? חיפשתי בכל המפרשים, אף אחד לא מאיר את זה. כולם מנסים להסביר מה מונח כאן, אבל אף אחד לא שואל מאיפה עלה לו הרעיון הזה בראש. מצאתי מי אבי הרעיון הזה, פלא מופלא, וזה לכאורה סותר את מה שאומרים כולם, שאסור לבקש מכניס הרחמים. אולי על זה אלה שמתבססים על כן לומר מכניס הרחמים, זה המקור שלהם. איפה זה נמצא? תנחומה פרשת ואסחנון. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא 515 תפילות להיכנס לארץ ישראל, וכאן אומר המדרש תנחומה פרשת ואסחנון כמעט בסוף. כיוון שראה מוישה רבינו שאין משגיחים בו, הלך אצל שמיים וארץ. משה רבינו ראה שלא מקבלים את התפילה שלו, איפה הוא הלך? אצל שמיים וארץ. אמר להם, בקשו עליי רחמים, ובקש בקשה, בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש רחמים עליך, נבקש על עצמנו. הנה יש לך אותה תשובה, משה רבינו כבר התחיל עם זה. שנאמר ככתוב, כי שמיים כענן ימלחו, והארץ כבגד תבלה. הלך אצל כוכבים ומזלות, אמר להם, בקשו עליי רחמים, אמרו לו, עד שנבקש רחמים עליך, נבקש רחמים על עצמנו, שנאמר ונמקו כל צבא השמיים. הלך אצל ערים וגבעות, אמר להם, בקשו עליי רחמים, אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. ימי יפה, שנאמר, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה, אותו דבר כמו שמופיע כאן בגמרא לגבי רבי אלעזר בן דורדיא. כאן יש שינוי. הלך אצל הים הגדול. הלך מוישה רבינו לים. אומר לו עם מוישה רבינו, בקש עליי רחמים. אומר הים, בבקשה, הים, תבקש עליי רחמים. אמר לו הים, בן אמרם, מה היום מיומיים? מה קרה שצריך לבקש עליך רחמים? הלא אתה בן אמרם, אתה צריך שאני אבקש עליך רחמים. אתה לא זוכר, אומר לו הים, שבאת עליי במתך והקיטני. וירא משה את מתהו ויח, הקיטני, וחילקתני ל-12 שבילים, ולא יכולתי לעמוד לפניך. לא יכלתי להגיד לך לא, למה? מפני שכינה שמהלכת לפניך למיניך. הקדוש ברוך הוא היה לצדך, שנאמר מוליך לימין משה, זרוע תפארתו. אז מה אתה פתאום צריך עליי רחמים? והיום מה עלתה לך? שואל הים. מה קרה לך רבי משה? אתה צריך את העזרה שלי? כיוון שהזכיר לו הים מה שעשה בנערותו, הים הזכיר לו מה הוא עשה לפני 40 שנה, עכשיו הוא בן 120, ב-120
בן 80 שנה אז הוא היכה את הים. רואים מכאן שבן 80 הוא נער. הזכיר לו מה עשה בנערותו? צעק ובכה ואמר, מיתנני כי ירחי קדם, כי ימי אלוהי ישמרני. בשעה שעברתי עליך הייתי מלך עולם, ועכשיו אני משתתח ואין משגיחים בי. מיד הלך מוישה אצל שר הפנים. שר הפנים, על פי מה שכתוב בחז"ל, הכוונה למלאך שקוראים לו ממתתת רשב אבנון. הוא נקרא בעבר, כתוב שהוא היה חנוך לפני שהקדוש ברוך הוא לקח אותו, ושהוא העלה אותה למעלה, הפך אותו להיות שר הפנים. אומר לו, אמר לו מוישה רבינו לשר הפנים, בקש עליי רחמים שלא אמות. מבקש ממנו מוישה רבינו, בבקשה, תתפלל עליי, תבקש עליי רחמים שלא אמות. אומר לו, אומר לו שר הפנים, מוישה, תורח זה למה? למה אתה תורח סתם? כך שמעתי מאחורי הפרגויד, שאין תפילתך נשמעת בדובור הזה. אל תתאמץ, אל תטריח, התפילה שלך לא תתקבל. שמעתי מאחורי הפרגויד. הניח משה ידיו על ראשו והיה צועק ובוכה ואומר, אצל מי אלך לבקש עליי רחמים? רבותיי, אם ככה מצאנו כאן שמוישה רבינו פנה לשר הפנים, הוא פנה להרים ולגבעות, אז מוישה רבינו פנה. אומרים אלה שאומרים כן להגיד מכניסי רחמים, יש לנו כאן את מוישה רבינו. אם מוישה רבינו ביקש מכניסי רחמים, למה שאני לא אבקש מכניסי רחמים? זו המחלוקת. רבותיי, למדנו מכאן שאם אתה מחפש מאיפה רבי לזר בן דורדיה ידע שיש אופציה כזאת לפנות לשמש ולירח, לכוכבים ולמזלות, לשמיים ולארץ, להרים ולגבעות, איפה המקור שלו? מוישה רבינו, זה המקור שלו. אלה הדברים. בא הספר נווה שלום ושואל שאלה מאוד יפה. אומר הספר נווה שלום, ותגיד, מוישה רבינו פנה לים, למה הוא לא פנה לים? היה אומר ימים ונהרות, הוא הרי עבר שבע נהרות, הוא מכיר אותם. יגיד ימים ונהרות, בקשו עליי רחמים, למה הוא לא פנה אליהם? כותב הספר נווה שלום רעיון נפלא ביותר. אליהם הוא פחד לפנות, למה? למה היו אומרים לו, אנחנו נהרוג אותך. לא רק שאנחנו לא נעזור לך, למה? כי כתוב בחז"ל שאדם שחוטא בעריות, מה עושים איתו? באים המים ושוטפים אותו, כך כותב רב חיים ויטל. מה אומר רב חיים ויטל? שאדם מורכב מארבעה יסודות, אש, רוח, עפר ומים. אומר רב חיים ויטל, והמים הוא יסוד התאוות והתענוגות, לגזול ולעבור עבירות של הרייס, זה היסוד של המים. ולכן מי שהולך לעבירות האלה, מכסים אותו במים, והיות ודורמה בולמה עשה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, וחטאו בעריות, אז מה העונש שקיבלו? העונש כי הציף אותם במים, לכן זה היה העונש. ואילו יוסף הצדיק, שהיה גדור בעריות, כשהוא הגיע לים סוף, מה כתוב בפסוק? הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. שואלים חז"ל, מפני מה נס הים? מפני ארונו של נס, שנאמר וינס, ויצא החוצה. יוצא שאחד שגדור בעריות, אז יש לו הגנה. אחד שלא גדור, אז המים מכסים אותו. אומר הספר נווה שלום, אז מה הוא ילך לבקש מהמים? תורו על הרחמי שמיים, אני עורך עליך משמיים, אני אשפוך עליך את כל המים. אתה הלכת ועברת עבירה, אני עוד אלך לחסות אותך. אלה הדברים שכותב הספר נווה שלום. למה הוא זכה? לעבירה, למה הוא זכה? למה יצא חי? מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא נותן בחירה ביד האדם, מה זאת אומרת? אדם יש לו בחירה, יכול ללכת לעשות מה שהוא רוצה, חס וחלילה, מה הקדוש ברוך הוא היה בולם אותנו, על מה תקבל שכר? אם כל אחד שהולך להדליק חשמל חוטף תקה, מקבל זרם. מישהו היה מחלל שבת? אז היה כולם רוצים מרטלת אחדות הלכתית. מה היית רוצה? רק שיהיה לך. אלא מה? אין דבר כזה, הקדוש ברוך הוא אומר, יש לך בחירה, תעשה מה אתה רוצה. אני לא מפריע לך, לא לעבירה ולא למצווה. אלה הדברים. טוב, רבותיי, אלה הדברים. אם ככה, מה? ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. רבותיי, אומר הספר בן יהוידע, אז מה הוא עשה? הניח, היום היורצת שלו? כן, שזכותו תגן עלינו והכל ישראל. אומר הבן יהוידע, ולמה הוא הכניס ראשו בן ברכיו? אומר, הכניס ראשו בן ברכיו, כי הוא רצה להיוולד מחדש. הוא ירצה לעשות תשובה כזאת, אומר, המצב שלי אבוד, אבל תן לי מה שנקרא צ'אנס נוסף. איך? כי בו שהתינוק נמצא במי מור, אומר הבן יהוידע, אומרת הגמרא במסכת נידה, מה הוא עושה? הוא נמצא במי מור, ראשו מקופל בן ברכיו,
אמר אותו בן אדם, ריבונו של עולם, תחזיר אותי בחזרה, שנאמר מיתננה כי אחרי קלם, תחזיר אותי למצב ההתחלתי. טוב, עד כאן הדברים של הגמרא עם כמה סנסנים מסביב. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. רבי אלעזר בן דורדאי הזכה, שהגמרא מדברת עליו. הגמרא מדברת עליו, מספרת סיפורים עליו, מה הוא עשה ואיך הוא עשה, מתי עשה, הכל מסביב, הכל. ומספרת שהוא עלה לאחר מותו לדרגה של רבי, ומספרת שרבי כששמע את זה, אומרת הגמרא, בכה ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שנים. שואל המהר"ל, והאמת היא זה לא כל כך שאלה בתוך הדברים שלו, אבל אפשר לצרף את זה לתוך הדברים שלו. לא חסרים בעלי תשובה שעשו עבירות יותר גדולות, יותר קטנות, ואתה מחפש לך דרך של בעלי תשובה, יש הרבה בעלי תשובה. אתה רוצה דוגמאות? עיין ערך מנשה, שמעת על מנשה? מנשה המלך, מכולנו יודעים, רצח 1,000 אנשים ביום, 1,000 אנשים ביום יהודים, 1,000 אנשים ביום, העמיד צלם באחד בעל 4 פרצופים. נו, אתה לומד אנשים שעשו הפעולות. אני מדבר כאן על בן אדם שהרג אחרים. רבי אלעזר בן דורדאי חוטא בעצמו, הוא לא חוטא ומחטיא הרבים, הוא חטאים פרטיים. אתה מחפש ריש לוקיש? רבי שמעון בן לקיש הפך להיות תנא באמת, לא קוראים אותו רבי, הפך להיות תנא, ריש לוקיש, רבי שמעון בן לקיש, בר פלוגתא של רבי יוחנן. תפתחו פרקי דרב לזר, פרק מ"ג, הם היו קבוצה של 3 שודדים, כך כתוב בפרקי דרב לזר. הם היו 3 שודדים, ושלושת השודדים האלה היו שודדים וחומסים, כל מי שעבר עליהם בדרך, ובסוף הוא עזב אותם, על פי בקשה של רבי יוחנן, שנתן לו את אחותו, וברוך השם הפך להיות חברותה של רבי יוחנן. אומרת הגמרא, והיה יושב והוגה בתורה ובתפילה כל היום, והיה משכים ומעריב לפני הקדוש ברוך הוא, והיה עוסק בתורה כל ימיו ובמתנוי שנים, ולא שב אל מעשיו הרעים עוד, ונתרצה תשובתו. ביום שמת, אומרת הגמרא, אומר המדרש, פרקי דרב לזר, פרק מ"ג, מתו 2 עבריינים איתו ביחד. נו, באותו יום כל הקבוצה הלכה, גם הוא וגם החברים שלו. עולים למערום, מה הם רואים? שרבי שמעון בן לקיש שולחים אותו לארץ החיים, שולחים אותו לגן עדן, ושני העבריינים האלה לגיהנום, הם באים לקדוש ברוך הוא בטענה, ריבונו של עולם, יש משוא פנים לפניך, זה היה שודד עמנו בהרים, והוא באוצר החיים ואנו בשול תחתיות. אומר להם הקדוש ברוך הוא, זה עושה תשובו, ואתם לא עשיתם, הוא עשה תשובה, אתם לא. אמרו לו, הנח לנו, אנחנו חוזרים למטה, עושים תשובה. אמר להם, אין תשובה עד המיטה, ועד יום אותו תחכה לו. עד שמגיע אמבולנס, הכל בסדר גמור. אתה יכול לצעוק שמה ישראל לעשות תשובה. כשנסגר העיניים, חלס, נגמר העניין. אתה מחפש דוגמאות של עבריינים, אתה מחפש דוגמאות של חוטאים שחזרו בחזרה בתשובה, מה הגמרא יוצאת בגדרה ומדברת על רבי אלעזר בן דורדאי. אומר המהר"ל בדברים שלו, ומי שאין לו מהר"ל ימצא את זה בספטי חיים, במאמר הראשון שלו על העניינים של התשובה. כותב המהר"ל, תדע לך שחז"ל הקדושים אמרו לנו שיש כתוב בפסוק בקרישמה, שאנחנו אומרים אותו לפחות 2-3 פעמים ביום. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. האדם צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא בשני יצריו ובכל נפשו, אפילו נותנים את נפשו, או שאתה משתחווה לעבודה זרה, או שאני יורה, אומר בבקשה תן יריעה, אין בעיה. ובכל מאודיך, מה זה ובכל מאודיך? אפילו מבקשים ממך את הכסף שלך, אתה נותן את כל הכסף שלך ולא עובר עבירה. אומר המהר"ל, דע לך, רבי אלעזר בן דורדאי הזה היה בן אדם שהגיע למהות של עבירה בכל לבבו, בכל נפשו ובכל מאודו. אהבתו ודבקותו בחטאים הייתה כל כך נוראה, שהוא הגיע מה שנקרא לאהבה תוך כדי סיכון החיים שלו, עובר 7 נערות כדי להגיע למקום העבירה, ובכל מאודיך לוקח שק של דינרים כדי לשלם על העבירה הזאת. רבותיי, אהבה כזאת, שקיעה כזאת בתוך חטאים, אומר המהר"ל, זה המיוחדי שבא, להראות כמה הוא היה דבוק בעבירה. ואז מה? אומר המהר"ל בנתיב התשובה, נתיב ח' כותב, בפרק ח' כותב המהר"ל, דע לך שדורדאי זה מה שנקרא בארמית שמרי יין,
זה פסולת שאין לך מה לעשות איתה, משליחים אותה. אבל עכשיו בואו נהפוך את השם שלו. דורדיה, אלעזר בן, עכשיו נהפוך את זה. השם שלו אלעזר בן דורדיה, אבל עכשיו נהפוך את השם. הבן אדם הזה הגיע למצב של דורדיה. הבן אדם הזה הגיע למצב של זבל. הבן אדם הזה היה בשאול תחתיס. שמה תאמר נגמר, אין לו תקווה. אומרת הגמרא, אלעזר, הוא זכה לעזר שמיים. אלעזר, הקדוש ברוך הוא עזר לו לצאת מהמקום שהוא נמצא. ואתה יודע למה הוא זכה? כי הוא בן. בנים אתם להשם אלוהיכם. הוא בן של הקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו כולנו נאמר בעזרת השם, בעוד שבועיים בראש השונה, אם כבונים, אם כעבודים, אם כבונים רחמנו כרחם אבל בונים, נאמר כל הזמן, אבינו מלכנו, קודם כל אתה אבא שלנו. אבא זה מהות אחרת של תשובה. מדוע זכה רבי אלעזר בן דורדיה? למה הוא זכה רבי אלעזר בן דורדיה? הוא היה שקוע עמוק בתוך הדורדיה, היה שקוע עמוק בתוך החטא. ובכל אופן הוא זכה שאל עזר, הקדוש ברוך הוא עזר לו לצאת מתוך החטא הזה. למה? כי הוא בן של הקדוש ברוך הוא. והאדם שהוא בן של הקדוש ברוך הוא זוכה להערה מיוחדת, הסייעתא דשמיא מיוחדת של האבא. אומר חיים פרינדלר בספר שלו, שזה מה שנאמר בפסוק, ואף גם זאת, ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים, ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. כמובן שההבטחה הזאת היא גשמית, אבל בעומק שלה ובעיקר ברוחניות, וגם ביותם בארץ אויביהם, אתה שקוע אצל האויבים שלך. מי זה האויבים שלך? כי תצא למלחמה על אויביך, אתה תהיה שקוע אצל היצר אורש שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, אני אוציא אותך משם. מתי אני אוציא אותך משם? אם אתה תחליט לצאת משם. אם אתה תחליט לצאת, אמר רבי אלעזר בן דורדיה, אין הדבר תלוי אלא בי. כשהוא אמר בי, עד עכשיו הוא תלה את עצמו בערים וגבעות, בכוכבים ומזלות. כל זמן שהוא תלה את עצמו בדברים אחרים, הוא לא זכה לעזר שמיים. רבותיי, מה זה הזכות הזאת, הזכות הנפלאה הזאת, שנקראת שובה של אלעזר בן דורדיה? רבותיי, בוא נאמר רק דבר אחד. כולנו יודעים שישנו מקום שנקרא יד אבשלום. יד אבשלום נמצא בדרך העולה מהר הזיתים לכיוון הכותל בועתך שער האשפות. אתה עובר שם דרך מקום שנקרא יד אבשלום. אני רוצה ברשותכם לספר סיפור שלא כדרכי בקודש, אבל בכל אופן הסיפור הזה ממחיש לנו דבר גדול בעבודת השם לכל אחד ואחד, לכל אשר יקראו באמס. בספר על רב חיים שמואלביץ, יש ספר זיכרון על רב חיים שמואלביץ, יש שם הקדמה שכתב מחבר כמדומני הרב רובן גרוסמן שמו, כמדומני שהוא כבר הסתלק לבית עולמו. בספר הזיכרון על רב חיים שמואלביץ הוא כותב שרב חיים שמואלביץ זכר צדיק וקדוש לברכה, בערב יום הכיפורים אמר לנהג שלו שהוא מבקש לנסוע להתפלל על קברי צדיקים. כתוב בהלכה שבערב ראש השנה, בערב יום כיפור, אדם צריך לעלות להתפלל על קברי צדיקים, צריך להיזהר שלא לבקש מהצדיקים שום דבר, לבקש רק בזכותם ולא מהם. אתה לא בא לרב ואומר, היום יש לי דין, תעשה טובה, דבר עם הריבונו של עולם, יעביר לי את זה בקלות. אין לך מה לדאוג, אף אחד לא יכול לעזור לך חוץ מאתה בעצמך. אתה יכול לבקש, ריבונו של עולם, בזכותם של הצדיקים, שנוחם עדן, בעזרת השם, תחוץ עליי ותרחם עליי. רב חיים שמואלביץ אומר לנהג שלו, אנא, קח אותי, בבקשה, להר הזיתים. אני רוצה לעלות לציון הקדוש של אור החיים, זכותו תגן עלינו. קבע איתו שמיד לאחר סעודה ראשונה, יש עניין להרבות באכילה בערב יום כיפור, כל האוכל בתשיעי, מעלה עליו כותי להתנה, תשיעי ועשירי, גמר לאכול פת שחרית, הנהג לוקח אותו לקבר אור החיים הקדוש. רב חיים יורד מהרכב וניגש שם לציון ועומד שם רבע שעה, 20 דקות, מתפלל. נו, אחרי 20 דקות הוא נכנס לרכב ואומר לנהג, תעשה טובה,
לא הרגשתי התעוררות, לא הרגשתי שערי הלב שלי נפתחו, אנא ממך, תיסע בבקשה לכותל המערבי. מהר הזיתים עולים מאחורה, בעלייה האחורנית שם, לא מכיר את השמות של הרחובות שם, מאחורה עולים עד שער האשפות, שם מיד בסיבוב על הצד יש שם יד אבשלום. טוב, רב חיים אומר לנהג, תעשה טובה, תעצור, תעצור פה ליד יד אבשלום. יד אבשלום זה מצבה שאבשלום עשה לעצמו, כך מופיע בשמואל ב' בפרק י"ח, ואבשלום לקח לו ויצב לו בחייו את מצבת אשר בעמק המלך, כי אמר אין לי בן, בעבור אזכיר שמי, ויקרא למצבת על שמו, ויקרא לה יד אבשלום עד היום הזה. כך נאמר בנביא בספר שמואל א', בשמואל ב', סליחה, פרק י"ח. טוב, עד כאן הדברים. הוא עוצר ליד יד אבשלום הזה, מניח את ידו על המצבת האבן הזאת, והנהג רואה שרב חיים פורץ בבכי, כל הגוף שלו רועד, כל הגוף שלו רועד מבחיות. הוא ממש נדהם, הוא אומר, מה קרה? עומד ובוכה ובוכה רבע שעה, ולא יכול לעצור את פרץ דמעותיו, לא יכול לעצור. הבחור מנסה לגשת לראות, אולי קרה משהו. רב חיים גמר, ניגב את פרץ דמעותיו, נכנס לרכב, ואומר, קח אותי חזרה לישיבה. הבחור שואל הרב, הכל בסדר? מה אתה בוכה כאן ביד אבשלום? כאן לא מצאת איפה לבכות, רק כאן ביד אבשלום. אמר לו, בערב אני אדבר על זה, הנח לי. בערב רב חיים שמואלביץ נתן דרשה, אחרי כל נדרי לפני ערבית יש הפסקה, הוא נתן דרשה. בדרשה הזאת הוא אמר, הוא סיפר מה קרה איתו היום. הייתי על ציונו של אור החיים הקדוש, רציתי להיפתח לי שערי הלב ולא הרגשתי. הלב שלי לא נפתח. עברתי ליד יד אבשלום, נעמדתי ליד המצבת אבן של אבשלום הזה, שכולנו יודעים מי זה אבשלום. כולנו יודעים שאבשלום רדף אחרי אבא שלו כדי להרוג אותו. ודוד המלך היה צריך להתחבא בחורים ובסדקים, במערות. דוד המלך חיבר חיבור שלם לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. דוד המלך מחבר מזמור על מה שהוא ברח מפני אבשלום בנו. הגמרא אומרת שדוד המלך כל כך היה מזועזע שבן שלו רודף אחריו להרוג אותו. עד כדי כך שהגמרא אומרת מסכת סנהדרין, בי כאיש דוד לעבוד עבודה זרה. למה? אמר דוד המלך, אכילו לשם הזה שבן רודף אחרי אבא שלו. אני לא יכול לשאת את זה. פגש אותו חוש הירקי. אמר לו דוד, אין בזה שום חילול השם. הגברת הזאת שהיא האמא של אבשלום, השם שלה היא מאחה, היא הייתה בת של תלמל המלך, מלך גשור. דוד המלך לקח אותה בתור אשת יפה תואר, הוא לקח אותה, גייר אותה, והילד הזה אבשלום נולד ממנה. אמר לו חושי הערכי, דוד, גם מי שלא דורש, סמוכים בכל ארבעת החומשים, אבל בדבורים דורשים. למה נסמכו פרשת בן צוירר ומוירה לפרשת אשת יפה תואר? לומר לך שכל הנושא אישה שיפה תואר, הסוף שיהיה לו בן צורר ומורה. אז אף על פי שלא הרגו את הבן צורר ומורה, אבל המהות שלו הוא בן צורר ומורה. ודוד המלך נאלץ לברוח ממנו. אל אותו באדם שקוראים לו אבשלום, שהגמרא במסכת סויטה אומרת שאבשלום נתגאה בשערו, אומרת הגמרא, הוא נתגאה בשערו ונתלה בשערו. יום אחד עבר אבשלום תחת האלה כשהוא רכוב על הפרד, ונתפס לו הראש שלו, נתפס השערות שלו, נתפסו, הוא לא יכל להשתחרר. ואז הלכו והודיע לו, כמדומני קראו לו אחימץ, כהן, שרץ והודיע שהוא נתפס בתוך השערות שלו והוציא אותו להורג. ורצו לדוד המלך, והודיעו לדוד המלך, תשמע, בן שלך אבשלום, נהרג, הרגו אותו, אתה יכול לצאת מהמחבוע, אתה יכול להפסיק להתחבא, אתה יכול לצאת החוצה להלך חופשי.
מה עשה דוד המלך בן אדם אחר היה אומר ברוך שפטורני מעונשו שלו זה? מה אמר דוד המלך אומר הנובי בשמואל ב' פרק י"ט? וירגז המלך ויעל על עליית השער ויפק וכה אמר בלכתו, בני אבשלום, בני בני אבשלום, מי ייתן מותי תחתיך אבשלום בני בני. והמלך לאט את פניו וכיסה את הפנים שלו, ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום אבשלום בני בני. שואלת הגמרא, מה הוא חוזר כל כך הרבה בני בני בני? 8 פעמים מונה הגמרא פה את השם הזה בני. שואלת הגמרא, מה הוא חוזר על זה? הנתמניה בני, למה? שואלת הגמרא, למה 8 פעמים? אומרת הגמרא, שיבה דאסקי משיבו מדוירי גהנום, שבע כדי להוציא אותו משבעה מדורי גהנום. ואידך הפעם השמינית, אומרת הגמרא, שתי שיטות: שיטה אחת לקרב את הראש שלו לגוף שלו, והשני להביאו אליך יאוי לו מבוא. רבותיי, שאומר רב חיים שמולביץ בדרשה שלו אחרי כל נדרי לפני מייריב, רבותיי, על מי אתם מדברים כאן? מדבר דוד המלך על אבשלום, אבשלום שרודף אחריו כדי להרוג אותו, ודוד המלך צריך להתחבות עם זמירות ישראל, דוד מלכה משיחה צריך להתחבות בתוך מערות כשמודיעים לו שהבן שלו שרדף אחריו להרוג אותו, שביקש דוד לעבוד עבודה זרה, שמודיעים לו תשמע הבן שלך מת. מה הדאגה שלו? דאגה אחת יש לו, להביא אותו לך יאוי לו מבוא. 7 פעמים אומר בני להוציא אותו משבע מדורים של גיהנום, והפעם השמינית להביא אותו לך יאוי לו מבוא. אמר רב חיים שמולביץ, רבותיי, עמדתי ליד יד אבשלום ואמרתי, ריבונו של עולם, אבא שלי, ייתכן שלא התנהגתי כמו שצריך, ייתכן שלא למדתי כמו שצריך, אבל מעולם לא רדפתי חס וחלילה אחריך, מעולם לא עשיתי עבירות מהסוג הזה של אבשלום. ואבשלום שרדף אחרי דוד המלך, עמד דוד המלך ואומר, ריבונו שלום, אנא, אל תכניס אותו לגיהנום, אנא, תכניס אותו לאוי לו מבוא. אז ריבונו דכולי עלמא, אני בן שלך, כרחמנו כרחם אב על בונים, יש לך רחמים כאלה גדולים כמו שהאבא מרחם על הבן שלו. דוד המלך בורח מפני אבשלום, מה הדאגה שלו? אבא, מבקש אבשלום, מבקש דוד המלך על הבן שלו, אבא שבשמיים, רחם על הבן שלי אבשלום. רבותיי, אם אלה הדברים, רק עוד נקודה אחת. למדנו כאן דרך שובו של רבי אלעזר בן, רחמי הבן להוציא את רחמי האבא, להוציא את הבן מתוך הדורדיה, מתוך הזבל, מתוך ההשפעה. עזר שמיים של אלעזר, למה? כי אתה בן, רחמינו כרחם אב על בונים. רבותיי, אלעזר בן דורדיה פנה לכל המקומות, שמיים, ארץ, כוכבים, מזלות, לכולם. כותב היערות דבש בדרוש א' בחלק א' בסוף המאמר, זה מאמר ארוך מאוד של 37 דפים, בדף האחרון שלו מדבר על רבי אלעזר בן דורדיה, מאמר ארוך על חודש אלול. כותב היערות דבש רבי יונתן אייבשיץ, כותב, בשביל מה הוא פנה לכולם? כותב רבי יונתן אייבשיץ, דע לך, הוא רצה להסיר ממנו אחריות, אני לא אשם במצב שלי, לא אני הוא שאשם. הוא פנה להרים וגבעות, אמר, הרים וגבעות זה מקור של אבוי דזורי שמה. למה? כי כל עובדי עבודה זרה, אומרת הגמרא, על ההרים הגבוהים ותחת כל עץ רענן, אומרת הגמרא, אין לך הר בארץ ישראל שלא עבדו בעבודה זרה. אז הוא פנה, אולי משמה כוחות התומה לוקחים אותו לעבודה זרה. אמרו לו שמיים וארץ, תצא, תצא מזה מהר, אנחנו לא בעניין, עבודה שלך, אל תתלה את זה בנו. אחרי זה הוא פנה לכוכבים ומזלות, אולי בגלל שנולדתי במזל מסוים לכן אני נמשך לתאוות, כי הגמרא אומרת במסכת שבת
שמי שנוזל במזל מאדים, יהיה, אומרת הגמרא, שופך דמים. אז מה הגמרא אומרת לו? שימיר את זה, שיהיה שוחט, שיהיה מועל, שיהיה חירור. כך אומרת הגמרא. אמר רבי לזר בן דורדאיה, כוכבים ומזלות בקשו עליי רחמים, אולי בגלל שנוזלתי באיזה מזל, אני נמשך לאבונות האלה? אמרו לה, אדוני, לא כוכבים, לא מזלות, לא שמיים, לא ארץ. אתה, אתה ואתה. אומר היערות דבש, אל תפנטז, שיש איזושהי סיבה שאתה עובר עבירות. הסיבה היחידה שאתה עובר עבירות, כי אתה רוצה לעבור עבירות. שום דבר לא מושך אותך, שום דבר לא לוקח אותך. אתה ואתה ואתה. אל תתלה את זה בשום דבר. כותב היערות דבש, אדם הוא בעל בחירה בתולדותיו. ואין דבר שיכול לעצור אותו, לעשות טוב או רע, כי כך גזר מחוכמת הבורא יתברך, לתת לאדם הבחירה מעין מעכב בשום דבר מן יצוריו, בין גדולים ובין קטנים, ואל יישען אדם בדבר שקר לומר, כי המה בעוכריו. אל תתלה את זה בשום דבר, תדע לך שהכל תלוי בך, לא מעבר לזה. כי הוא לבדו גבר לעצמו, ללך בדרך אשר יבחר, אם בדרך טוב או רע. כי השם נתן לפניו שני דרכים, ואין דבר מעכב ומכריח כלל. עד כאן הדבר אומר היערות דבש. ולכן הכיר שאין הדבר תלוי אלא בו, והוא המורד במצוות השם מבליטם ומכריח. שם ראשו בין ברכיו ובכה עד שיצא נשמתו. ובת קול יצא ואמרה שהוא מזומן לחי אוי לו מבוא. כותב רב חיים פרינדלנדר יסוד, ובזה הגענו לסגירת המעגל. אומר רב חיים פרינדלנדר יסוד, דע לך שבן אדם מעכב אותו מלחזור בתשובה, הוא תולה את זה באחרים. אני בסדר, מי בעיה? הסביבה שלי, החברותה שלי, הבית שלי, הוא תולה את זה בכל מיני סיבות. אומר רב חיים פרינדלנדר, בוא תראה שהיה יהודי גדול, רב נפתולי אמסטרדם. רב נפתולי אמסטרדם, הוא בא לרבא שלו, רב ישראל סלנטר, ואמר לרב ישראל סלנטר, רבא, אם היה לי את המוח של השגס אריה, את הלב של בעל יסוד ושורש העבודה, ואת המידות של רב ישראל סלנטר, אז הייתי בן אדם. אמר לו רב ישראל, עם המידות שלך, עם הלב שלך ועם השכל שלך, אל תחפש אחרים ואל תאשים אחרים. אם ככה רבותיי, אני רוצה להביא בפניכם קטע מהרבא משוים רעמונים. אומר הרבא משוים רעמונים, עד היכן בעל תשובה? מה זה בעל תשובה? אומר, אתה יודע מה זה בעל תשובה? באותה אישה, באותו מקום ובאותו זמן. מה הבאנו מקודם? מקודם הבאנו שזה רק דוגמה. אומר רבי משוים רעמונים, שמעתי מצדיקי אמס, בן אדם אומרים לו תחזור בתשובה, מה הוא אומר? אני הייתי מזמן חוזר בתשובה, אשתי לא נותנת. אשתי, אתם מכירים את התשובות האלה, לא? אתה נוסע עם נהג מונית, אומר אדון משה, מה קורה איתך? משיח עוד מעט, מה? אומר, אני מצידי כל היום הייתי לומד בכולל. אשתי, היא הבעיה, היא זאת שמעכבת, היא רוצה לנסוע לים, אני כל היום בבית כנסת. אחד אומר, לא, הזמן. מה זה הזמן? אתה בא אליו, תחזור בתשובה, אומר, תשמע, אני בן 62 או 5 שנים בפנסיה, לובש כיפה גדולה עם צ'ופצ'יק מלמעלה, חבל על הזמן. הולך להיות בעל תשובה, ציצית, עם תחלת, עד למטה. בן פורת יוסף, הוא הולך להיות כוכב השכונה בן פורת יוסף. נפלא ביותר. אחד אומר, לא, המקום הבעיה. אני לא יכול לחזור בתשובה, אני גר ברחוב שנקין בתל אביב, אני אחזור בתשובה, מה? אם הייתי גר בבני ברק, בברכפלד, אני יכול לחזור בתל אביב? מה קרה לך? אתה נורמלי? אמר הרבי משוים רעמונים, זה התירוצים. באותה אישה אתה יכול לחזור בתשובה עם האישה שלך, אתה תחזור בתשובה היא אחריך. אל תגיד היא לא נוטלת. באותו זמן אל תגיד 67. 67 פנסיה, אבל לא בטוח שאתה לא תהיה אתה כבר 2.5 טון בטון. למה אתה מחכה? מי שיבטיח לך שתחיה עד גיל 67? באותו זמן ובאותו מקום בתל אביב אתה יכול לחזור בתשובה. שלא תבלף את עצמך. ברגע שרבי לזר בן דורדאיה הגיע, אין הדבר תלוי אלא בי. כאן הוא הלך בתשובה.
רבותיי, שבן אדם לוקח את עצמו ואומר, אני לא, אני מזמן הייתי חוזר בתשובה. הבעיה חברותה, הבעיה השכנים, הבעיה הילדים, כל אחד תופס את עצמו ונתלה בדברים אחרים. רבותיי, אין במה להתעלות. אתה יודע, רבי לעזר חזר בתשובה, אין הדבר תלוי אלא בי. ברגע שהוא לקח אחריות, אחד שלוקח אחריות יכול לחזור בתשובה. כל זמן שהוא תולה את זה באחרים, זה לא יעזור שום דבר. זה לא בסדר, ההוא לא בסדר. תשובה, הכל תלוי בך. רבותיי, זה לא עכשיו. קין, ביום שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אדם הראשון, אדם הראשון שואל אותה הקדוש ברוך הוא, תגיד, מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול אכלת? מה הוא אומר? אני? אשתי? תגיד, כן, אני! באותו רגע שאומר אשתי, הוא לא לוקח אחריות על החטא. זה לא דבר שתלוי בי, היא בעיה. הבעיה היא אצלה. אם הבעיה אצלה, אין תשובה. קין, מה עם אח שלך? אח שלך, אתה... אחי, אני הפסקתי לעבוד באלימלך שמירה. השומר, אחי, אני לא, לא מותקן. אומר המדרש תנחומה, הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אבל אחיך, הוא אומר לו, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי. תשמרו תשובה של קין. אתה הוא השומר את כל הבריות. אתה ריבונו של עולם. ואתה מבקשו ממני? משל למה הדבר דומה לגנב, שגנב כלים בלילה, ולא נתפס. בלילה הוא הצליח להתפלח, אבל לא הצליח לשאת מהשאר. בבוקר תפס אותו השומר, אומר לו, למה גנבת את הכלים? אמר לו, מה זאת אומרת למה? כי אני גנב, זה עבודה. מה אתה שואל אותי למה? ולא הנחתי אומנותי, אני עובד בזה, מה אתה רוצה שאני... אין שביטה, הסתדרות לא החזירה על שביטה, אז אנחנו גונבים, זה עבודה, מה לעשות? אבל אתה, הוא אומר לו, אתה לא שמרת כמו שצריך. למה הנחת אומנותך? למה לא שמרת כמו שצריך? ואף קין אומר, המדרש אומר, אני הרקתי אותו, בטח. אתה בראת לי יצר הרע, אתה שומר על הכל, ואתה הנחת לי להורגו. אתה הוא שהרקת. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, השומר אחי אנוכי, אנוכי אתה הרקת אותו, שנקראת אנוכי, שאם היית מקבל את הקורבן שלי, לא הייתי מתקנא בו ולא הייתי הורג אותו. אז מי השם? אנוכי. שמעתם? נו, אם אחד לא לוקח אחריות, אז איך יחזור בתשובה? אם אני אומר כן זה אני, ואני חוזר בתשובה, התשובה מתקבלת. הוא, זה השם, ההוא השם. אם זה השם, ההוא השם, אין תשובה. רבותיי, רבי לעזר בן דורדאי, הרבי של כולנו, אמר לנו, רבותיי, אתם רוצים לחזור בתשובה? אין הדבר תלוי אלא בי. הניח ראשו בן ברכיו, לקח אחריות, יצא נשמתו והפך להיות רבי. בכה רבי ואמר, רבותיי, כמה שעות הוא קנה את זה בשעה אחת? הקדוש ברוך הוא נותן לנו 960 שעות כל שנה, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. 960 שעות, 40 כפול 24. יש קונה עולמו בשעה ויש קונה עולמו בשנים. הקדוש ברוך הוא נותן לכולנו הזדמנות. אין הדבר תלוי אלא בי. אם תקבל אחריות, תגיד כן ריבונו של עולם. לא אישה ולא מקום ולא זמן, אני השם, ואני לוקח את עצמי בידיים, ואני הולך להשתנות. זהו ראש השונה, זה עבודה, כי תצא למלחמה על אויביך. האויב הוא קשה מאוד, הוא מר, אבל אם תצא למלחמה, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית שביו. רבותיי, אני רוצה לומר דבר אחד, ותסלחו לי שאני מדבר על בחירות, אבל לא הבחירות על הפרק. אני לא מדבר על בחירות, למרות שבחירות זה לא עבירה. אצלנו זה מצווה של ועשית ככל אשר יורוך. הבחירות שאנחנו הולכים בעזרת השם ביום רביעי, תדעו לכם, ביום שלישי, רבותיי, תדעו לכם שלא הייתה כזאת מימות המדינה 70 שנה. תמיד היה בחירות. ששמאל וימין התווכחו, אם לדבר עם ערפאת, לא לדבר עם ערפאת. לדבר עם אבו עלה, לדבר עם אבו ירד.
זה אמר כן לדבר איתו, דרך, לחלק את עזה, לקחת את עזה, להחזיר את הבקעת הירדן, לא לקחי בקעת הירדן. יש לך גרעינים, יש לך איראנים, יש לך חיזבאללה, יש לך לבנון, הכל, אנחנו מוקפים פה אויבים כחול אשר אספת הים. רבותיי, הגיע עכשיו 70 שנות מדינה, על מה? אין בעיות עם איראן. רב סנג'ני התחיל לייצר רק גרעינים שחורים ולבנים, לשולם זוכר של שבת. אין יותר בעיות עם גרעינים. נסטרלה התחיל לייצר ארבס לשולם זוכר. הכל בסדר, שועית. על מה הדיון עכשיו? על מה דנים? ממשלה, ממשלת אחדות חילונית. על זה דנים עכשיו. אומר ליברמן, לא תהיה פה מדינת הלכה. רבותיי, מקום המדינה, היו פה חבר כנסת קומוניסטים ומרגלים וכל מה שאתם רוצים. דת לא עמדה על הפרק. יכול להתווכח, ככה לעשות, ככה לעשות. יש מה שנקרא בלשון הפוליטיקה, קוראים לזה סטטוס קוו. יש מה שנקרא סטטוס קוו. יוצאים עכשיו מפלגות שלמות, שום דבר, הכל בסדר מסביב. על מה? לא לחרדים. לא יהיה פה חרדים במדינה הזאת. לא ניתן להם שום שליטה. לא זה הנושא, רבותיי. יש לכם טעות רבתי. הנושא הוא מלחמה על הקדוש ברוך הוא. הוא לא מלחמה עלינו. זה מלחמה על השם ועל משיחוי. זה חנוכה. להשכיח אותו ירוסךו ולהעבירו מחוק רצונךו. שאף אחד לא יחשוב שיש נושא אחר חוץ מזה. רבותיי, הכוחות האלה זה כוחות של היצר הרב בכבודו ובעצמו, בלי תחפושות. אין כאן שום דבר אחר חוץ ממלחמה על הקדוש ברוך הוא. וכאן אני פוחד פחד נורא. למה אני פוחד? כי אם חס וחלילה יהיה להם רוב, חס וחלילה, לא יקום ולא יהיה. אבל אם חס וחלילה יהיה להם רוב, אתם יודעים כמה אנחנו נמצאים במצב של סכונה? למה? כי ההצבעה היא 13 יום לפני ראש השונה. ו-13 יום לפני ראש השונה אנחנו הולכים להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. ועם חצי מדינה ישימו פתקים בקלפי שאומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים אותך. לא רוצים אותך כאן. לא רוצים את התורה. לא רוצים את קיום המצוות. על זה המלחמה. רבותיי, זה הסתרה אחרא במלוא כוחו. אין לנו מושג עד כמה הדבר הזה נורא. לא שאחד וחלילה אני רוצה לקטרג, אבל ישנו פסוק שנקרא אותו בערב ראש השונה. אומרת התורה בפרשת ניצבים, ואמרו כל הגויים על מה עשה השם ככה לארץ הזאת, מחורי האף הגדול הזה, ואמרו על אשר עזבו את ברית השם אלוקי אבותם, אשר קראת עמם, בוציא אותם ארץ מצרים. ויחח אף השם בארץ ההיא, להביא עליה את כל הכללה הכתובה בספר הזה, וישם השם מעל אדמתם, באף ובחימה ובקצב גדול, וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. רבותיי, מה שונה כאן בפסוק הזה? אתם יודעים מה שונה? וישליכם, יש כאן למד רבתי. מה זה אומר למד רבתי? מה זה למד רבתי? למד רבתי זה מציין שיש כאן כמה למדים ביחד, שרוצים להגיד כמה ביחד עושים למד רבתי. יש כאן שני למדים, לפיד וליברמן, שבגללם יהיה וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. רבותיי, זה לא כוחות סתם. המדינה הזאת היא מדינה יהודית. רוב המדינה רוצים תורה. רוב המדינה רוצים מסורת. זאת הסתה של הסוטן בכבודו ובעצמו. ומי שיודע מה זה לילית, מי שיודע מה זה הכוחות של שני הלמדים, יש לה סתרה אחת, יש ארבע נשים שצריך לכוון עליהם, כותב הארי הקדוש, ושאנחנו מתפללים, ועשר ממנו יגון והנחה.
ריבונו שלם, תסלק מאיתנו את הסתרא אחרא הזה, את השטן הזה, את חייליו שנמצאים כאן במדינה הזאת, וכל אויביך וכל שונאיך, מהרי קראתו. זאת מלחמה על השם ועל תירוסוי. אסור לנו לשבת בשקט. אסור לנו לשלב ידיים. כל יהודי מכיר אנשים שהם לא שורי תורה ומצוות. כל יהודי יש לו קשר. זה רופא שיניים, וזה בסופר, וזה במוסך, וזה מנקה את החדר מדרגות שלך, וזה ברחוב. אתם ברוך השם לא כולם תושבי בני ברק. לכל אחד יש השפעה על 10, 15, 20 אנשים במעגל הרחב שלו. באים אליהם ואומרים, רבותיי, זאת לא מלחמה על כלום, זה מלחמה על הקדוש ברוך הוא. שאתה שם פתק עכשיו בצבע כחול לבן, או בצבע שלא יודע מה הצבעים שלהם, מה האותיות שלהם. אתה שם את זה, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה אותך פה. וזה 13 יום לפני יום הדין. ואומרת הגמרא במסכת ראש השנה, שהעולם נידון לפי רובו. רוב עבירות מכניע את העולם לחורבן, ורוב מצוות מכריע את העולם לזכות. אם חס וחלילה, חס וחלילה לא יהיה, לא יקום ולא יהיה, יהיה רוב לסויני השם, אם יהיה רוב לאותם אנשים שמייצגים את הסתרא אחרא, מי יודע מה יהיה כאן בעולם הזה? מי יודע מה יהיה כאן בארץ הזאת? וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. הקדוש ברוך הוא שהוא בעל הרחמים, יראה כמו שעשו המתתיהו כהן גדול ובניו, יצאו למלחמה. אין לנו כלים להילחם, אין לנו מנדט להילחם, אבל יש לנו מנדט לקרוע שמיים, יש לנו מנדט להשפיע, להגיד ריבונו של עולם, ידינו לא במעל הזה. אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, ריבונו של עולם, שהבחירה תהיה, ריבונו של עולם, שאתה הוא השם מלך, ותמלוך אתה השם לבדיך, ואף אחד לא יתנגד לו לך ולא לתורה שלך, ושהקדוש ברוך הוא כך יראה בעוניינו, כך יראה בתפילתנו, כך יראה במצוקתנו. הקדוש ברוך הוא שהוא בעל הרחמים, בעזרת השם, יעשה את ההפך, וישליכם את שני הלמדים האלה, אל ארץ אחרת כיום הזה, שילכו הם לאיפה שהם רוצים, ויניחו אותנו כאן במקום הזה, לשמור את התורה, לשמור את המצוות, ונזכה כולנו בעזרת השם, ששבוע הבא יתקדש שם שמיים, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.